בתגובה לפרסום כי חנן יובל מסרב להופיע בכנסת, צייץ חבר הכנסת דודי אמסלם את הציוץ הבא. חנן יובל? מי זה? הייתי מציע למארגנים להביא את הזמר והיוצר הנפלא קובי פרץ כדי שישיר לנו את השיר אנחנו מאמינים בני מאמינים ואין לנו על מי להישען אלא על אבינו שבשמיים. אתם יודעים, השיר הזה. אנחנו רגילים לייחס לשיר הזה תחושה של עוצמה, של ניצחון. אבל בואו נבדוק מאיפה השיר הזה מגיע. המקור של השיר מופיע במשנה שעוסקת במצב אחרי חורבן הבית. רבי פנחס בן יאיר אומר, משחרב בית המקדש, בושו חברים ובני חורין וחפו ראשם. אז מנהיגי החברה הושפלו, ונדלדלו אנשי מעשה וגברו בעלי זרוע ובעלי לשון. החברה הפכה לכוחנית ורעילה. ואין דורש, ואין מבקש, ואין שואל. יש היעדר של מערכת משפט וצדק בחברה. במצב הזה, על מי לנו להישען? על אבינו שבשמיים. מה מתארים לנו פה? המשנה מדברת על מציאות של התפוררות חברתית. חורבן. אין שלטון, אין שופטים, והחזק שורד. ואין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. נראה שהרכבת שאנחנו נוסעים עליה יורדת מהפסים. אם נקום בוקר אחד ונגלה שהרסנו את הכל, אולי באמת השיר היחיד שישאר לנו לשיר, הוא אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים.